הגנים המשובחים של משפחת דובינצ'יק ממשיכים לעבור להם מדור לדור. את לוסי כולם מכירים, את האחות שני כבר ראינו בצילומי אופנה משלה, והנה עכשיו סיוון קליין הייתה בצילומים עם המודל החדש ביותר, אלמה, הבת של לוסי, רק 2.5, והיא כבר במשימת אופנה ראשונה. אלמה דובינצ'יק זורמת בקלילות בקצב של היום הזה, בין טייק לטייק היא עושה לעצמה כבר טאצ'אפ לאיפור, היא עוזרת לצלם לבדוק שהתאורה מכוונת עליה כמו שצריך, היא גם יודעת שכוכב אמיתי מגיע עם רשימת דרישות. מים? אז מה העניינים בינתיים? נראה לך שהיא נהנית מהמצלמה ולהצטלם? היא בכלל ילדה נורא מבסוטית. היום הרבה מפורסמים לא אוהבים להראות את הילדים שלהם ומסתירים אותם. איך ככה לא אכפת לך ואת בהבנה גם מצלמת אותה וגם נותנת ככה שיצלמו אותה מקרוב? אני אגיד לך, אני באופן כללי חושבת שבארץ זה קצת מצחיק, כי זה לא כמו בארצות הברית, אתה יכול לקחת לך איזה אי, בית לחיות חיים שקטים, זה א', ובית נראה לי שזה עושה פעולה הפוכה, כי יכול להיות שאתה בורח, אז רודפים אחריך, ואין לי שום עניין שאף אחד ירדוף אחריי. גם אמא שלה גדלה בתור ילדת פלא. לוסי דובינצ'יק פרצה בגיל 14 כשזכתה בפרס אופיר על המשחק בסרט קלרה הקדושה. היא גם כיכבה בפרסומות כילדה קטנה. דרך כלל מי שהיה כוכב בגיל מאוד צעיר לא רוצה לעשות את זה לילדים שלו מאיזה שהם טראומות. את פוחדת? כמובן שאם היו לי טראומות לא הייתי גם שני אחותי, הרי עוד הרבה לפני אלמה. את אלמה בינתיים אפשר להגיד נצלם את זה והיא לא תזכור את זה בחיים. זה עדיין לא גיל 10, גיל שאתה מכיר בו משהו. אם היו לי טראומות לא הייתי נותנת, אבל אני אף פעם לא הרגשתי שזה השפיע באיזה אופן מאוד קריטי על החיים שלי. לא, כי את יודעת, אפשר עכשיו לשים את הכסף באיזה קופת חיסכון לאיזה טיפול פסיכולוגי, אם הייתי תצטרך עוד כמה שנים עם כל הפרסום. אני יכולה להגיד לך, אולי יש כאלה שיחלקו עליי וגידו זו טעות חמורה, אבל הכסף נגיד שאני עשיתי כשהייתי קטנה, אז ממנו למדתי אחרי זה בניסן נתיב, והתחלתי את החיים שלי. שושוז, מותג של נעלי ילדים, הוא הלקוח הראשון של הדוגמנית החדשה. ככל שזה תלוי באמא, הוא ממש לא האחרון. תגידי, את רואה את עצמך ככה דוחפת אותה, פתאום תהיו לוסי ואלמה כמו ציפי ובר רפאלי, את יודעת, אם יהיה לך את ההזדמנות, זו אנלוגיה נחמדה. אם לא חושבת שאני אשת עסקים עד כדי כך טובה, אני אנסה למצוא להם סוכן טוב. תגידי ביי גיא.